הופ, הופ. תפסיק, הופ, אסור לדלג פה הופ, בחמש שניות הראשונות. הופ. תן לעוף על החיים, אני ציפור דרור אני. אתה רוצה שיעיפו אותנו מהאינטרנט? אחרוני, באינטרנט כל אחד עושה מה טוב לו. אתה רוצה לדלג, דלג. רוצה חדשות, תתחדש. רוצה ביטוח, תתבט... תעשה ביטוח, גם יעשו לך הנחה, גם תחסוך את הבירוקרטיה. מתאים לי. הופ, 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 הופ. עזוב, עזוב, דילוגים זה הכי לפני חצי דקה. הופ. למה לעשות סיפור מביטוח? לחצו עכשיו על הכפתור ותיהנו מלפחות 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב ברכישה באתר. הקשר לחמש ביטוח ישיר.